זמן חיכיתי לרגע הזה. לא כמו שאני חיכיתי, תאמין לי. אז למה לא אמרת משהו? מה? למה לא אמרת לי? מה את מרגישה? בוא לפה. רגע. אבל את בטוחה שאף אחד לא פה, כן? כן, נו, אמרתי לך כבר. למה אתה כזה פחדן? לא, אני לא פחדן. רגע, אבל אם אף אחד לא בבית, אז למה התגנבנו דרך המרתף? כי, נו, מה זה משנה עכשיו? אנחנו כבר פה, לא? צודקת. תוריד. או, את תמיד מקבלת מה שאת רוצה. תמיד. וואו, לאן נעלמה הרומנטיקה בעולם, אה? ששש, אתה נשמע כמו אבא שלי. אורייט, אוקיי. שנייה, שנייה. מה קרה? מה זה? מה זה מה? מה זה כל זה? מה זה? זה סתם, זה אוסף הבובות שלי. זה וואט? אוסף הבובות שלי. אוסף הבובות? כן, יש לי אותה מאז שהייתי ילדה קטנה. וואו, לא יאמן! כמה כאלה יש לך פה? לא יודעת, אחת, שתיים, שלוש, לא יודעת, 60, כמה שנכנס. דאם! וואו, בחיים שלי לא ראיתי דבר כזה. הלו? הלו? בחורה צעירה, מושכת, שרוצה ללכת all the way, או לפחות כמעט all the way. אורי, שנייה, שנייה. אני כמעט שחטפתי את כיף לב. וואו, אז... יואו, איזה מוזר זה. הן מסתכלות עליי לאן שאני הולך. יואו. מה, אז זה מה שהוא עושה, אבא שלך? כן, איך אתה יודע? I don't know. אוקיי. תקשיב, לא קונים אותם, אוקיי? אבא שלי מייצר אותם, בסדר? עכשיו בוא לפה. אוקיי, אוקיי, שנייה, שנייה, שנייה. אני פשוט לא יכול לעשות עם הדבר הזה כלום. אז איך אומרים? בובאי. לא, בובאן. כן, אתה יודע מה? בוא לפה רגע. אוקיי. אני אכיר לך אותם, בסדר? בוא נראה, בוא נראה. אתה רואה זה עם ה-curls? אז הוא... הייתי מסרקת אותו תמיד פעם, כן? ולאט לאט השיער נפל, אז הוא פאה. ובוא נראה, מי עוד? מי עוד? אתה יודע מה? קצת חם לי. כן, אוקיי, בוא נראה. אוקיי, זה אתה רואה, יש לו חולצה יפה, the blue חולצה. אז פעם הייתי מלבישה אותו בבגדי נשים מתחת. כן, כן. ובוא נראה, זה עם הגלאסס, אז פעם היינו מתקרבלים כל הזמן. And then it got weird. אוקיי, כן. וואו, פאק, אבא שלך כזה מוכשר, והם מגיבים וכל כך הרבה. כן. יא, אז בטח אף פעם לא היית לבד שהיית קטנה עם כל הבובות האלה. כן. יא. So, שנחזור למה שעשינו מקודם? כן! כן! אוקיי! אין על רבק! What? I mean, holy shit! זה אבא שלי! אמרת לי שאף אחד לא כאן! כן, כן. אתה חייב, לא משנה עכשיו, אתה חייב להתחבא? אני אלך לעכב אותו. מה להתחבא עכשיו? רות! רות! רותי! תקשיב. תאמין לי שאני אומרת לך, הוא יפרק אותך לחתיכות. אבל אפילו לא עשינו שום דבר בכלל. לא אכפת לי, פשוט תתחבא. נו כבר. רותי? סורי, פשוט הקשבתי למוזיקה ולא שמעתי. אני מבין לגמרי, לא שמעת אז לא שמעת. גם אני לא שמעתי שום מוזיקה. דאדי! אני די עסוקה כאן, יש איזה משהו ש... אך, איך גדלת, ילדה שלי. נדמה שרק אתמול בניתי לך את הרובוט הראשון שלך, את זוכרת אותו? כן, אבל אני כבר לא ילדה. לא, את כבר לא, מה פתאום? טוב יפה שלי, אמא שלך רוצה אותך למשהו? תהיי ילדה טובה ותעזרי לאבא שלך? טוב. אתה לא בא? לא, אני לא.
אני חושב שאני רק אשאר פה טיפה. את יודעת איך אני לפעמים אוהב רק להסתכל עליהם? אם זה בסדר, בובה שלי? אוקיי. בסדר. So I'm gonna go. אני יודע. And I'll be right back. כן. So... ביי. כן? אתה יכול לצאת עכשיו, כן? כן, אני יודע שאתה כאן, כן? לפני שאני סופר אחורה משלוש, תזכור בבקשה שאני בניתי כאן כל בובה ובובה, ומילה אחת שלי הן מתנפלות עליך! שלוש, שתיים, אחד... אוקיי, מיסטר שטיין, אני פה! אני מצטער! It's okay? עכשיו בוא איתי! בבקשה, מר שטיין, אל תפרק אותי! לפרק אותך? Yeah! אני יודע איך זה נראה, פשוט... אוף, הכל זרם כל כך מהר, ופתאום מצאנו את עצמנו פה! אני לא יכול להפסיק לחשוב על הבת שלך, מיסטר שטיין! אני נשבע לך בכל ליבי! אני אוהב את הבת שלך! היא כל העולם בשבילי! אלוהים שישמור אותי! אני יודע שזה נשמע לא טוב, ואתה בטח גם ממש קורס. אבל הבת שלך, she's the most... שעה. אתה יודע, כן. אני תמיד חלמתי להיות רופא. ידעת את זה? רופא. לא, אדוני? כן, רופא, מנתח בכיר אפילו. כן, אני השתלתי לב מלאכותי, השתלתי כליה מלאכותית. זה שטויות. עד שאמרתי לעצמי, למה לי לא ליצור אדם מלאכותי? What? אמרת משהו על הרגשות שאתה מרגיש. Yeah. ספר לי מה אתה מרגיש. כלפי הבת שלך. She's cool. היא מדהימה. אני פשוט לא יכול להפסיק לחשוב עליה. יש בה משהו מעורר השראה כמעט, שמרגיש לי... זה נשמע מוזר. ממש לא. Keep going, go on. שמרגיש לי כאילו אני יכול לפתוח בה בהכל. שאם היא תגיד לי לך על זה, so I'll go for it. הבנתי. אז אתה פה בחדר שלה, כי אתה רצית... What? No. אנחנו רק, אתה יודע, אני לא רציתי, היא גררה אותי. אז זו היא שרצתה, לא אתה. משהו בא לא מצא חן בעיניך. מה לא? משהו לא עבד שם? מה? לא עבד, לא תפקד, לא דפק. דפק? אז כן דפק. מה? לא, אתה לא פרפקט. פשוט חוני, שדפק מהלכות שלך, כאילו, סטופ. היה לי מין קול כזה בראש. לאן נעלמה הרומנטיקה? כן. That's right. וואו, זה בדיוק מה שחשבתי, מיסטר שטיין. לא, כן. אני מבין אותך לגמרי, כן? יש בך משהו יותר בוגר, יותר בשל מרות. אתה עדין יותר, מתוחכם יותר. אני רואה את זה בעיניים שלך. אתה לא כמו כל ה-others. Others? וגם פתוח יותר, אני בטוח. אתה מפלס לעצמך את הדרך שלך. וזה מה שחשוב, לא כן? מה שאתה תבחר, כי זה כבר די ברור שאתה גבר בזכות עצמך. Thank you, Mr. Stein. קרא לי פרנק. אוקיי, Mr. Stein. פרנק. שטיין? פרנק. שטיין. פרנק. פרנק. מר שטיין, אני לא בטוח שאני... אתה באמת something special, כן? Follow me. אני רוצה להראות לך משהו. בואי איתי. אתה רואה אותו. זה אחד הדגמים הראשונים שייצרתי, הם כולם מאוד אינטראקטיביים. זיהוי תנועה, אבל לא רק. יש להם גם זיהוי פנים בתצורה לוקאלית, חיבור לווי-פיי, והם עובדים כולם על סולר אנרגי, כן? לפעמים הם מצייפים, במיוחד אחרי שהם יושבים ככה שעות ובוהים, כן? ואז צריך לתת להם דחיפה כזה פלוש כזה. אתה מבין? תסתכל. כשמחבים את האור, וכמו שאתה רואה, יש כמה באגים, כן? אבל, כשהם סוף סוף מגיעים לזה... מיסטר שטיין, למה אתה אומר לי את כל זה?
תראה כן, האמת שאני לא הייתי לגמרי אונסט, איתך כן, לא לגמרי אונסט, אתה... אתה מושלם, כן. אתה האחד שאני חיפשתי כל החיים שלי, אני צריך אותך, כן! מיסטר שטף! רות! כן? מיסטר שטף! פרנק! דני! רות! מיסטר פרנק! כן! מה קורה פה? זה סתם מכירים יותר לעומק, רייט, כן? כן, רייט. מצאת את אימא? כן. שיז מאד. אולי כדאי שתלך לדבר איתה. טוב, אבו, תודה שמצאת את כן. אז עכשיו... רות, אני יכול לדבר איתך רגע? זה לא יכול לחכות? I've got company. No, I'm afraid not. I'll be right back. Okay, so... I'll go home. אני רואה שעובר אליכם פה יום עמוס. אז I got your number. או שנתראה בבית ספר. חמוד! די, נו, אתה הכי מתוק. אוף, אבא, שזה מתוק. הוא מתקתק ביוד. Thank you. עכשיו די עם השטויות. You're not going anywhere. שב. I'll be right back. אוקיי. Oh, Jesus Christ. Hello, Shara. Hi, Mrs. Stein. Hello, Mildred. Shalom, Mildred. המודל החדש, אין לי מושג מה זה אומר. אין לך מושג? מה זה? צניעות? חוסר מודעות? איף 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 תכונות נאלחות. למי יש זמן לכל המשחקים האלה? קדימה, תתפשט! מה? אתה מתבייש, כן? מה? לא! אני פשוט לא חושב שזה ראוי שאני... מה אתה עושה פה, כן? מה? למה אתה פה בחדר של הבת שלי? היא הזמינה אותי? היא הזמינה! כן! ישר אחרי בית ספר. אחרי בית ספר? כן. שיש, קיה! ואני משערת שאתה הקפטן של קבוצת ספורט כלשהי בבית ספר, אה? כן, של הפוטבול, אני ה... וואו, כוס אמק! מה קרה? אתה מבין, כן? אני אוהבת את בעלי, גם אחרי כל השנים האלה, ואלה היו לא מעט שנים. הוא חכם, עושה לי את זה מה לעשות. סמארטי סקסי. הציל את הבת שלנו. אבל הוא שם, במרתף, יום ולילה, ובונה לה את כל החיים העשירים האלה. פרדשטיין, הציל את רות? הציל, הציל, ברור שהציל. אתה יודע מה קורה לאגורופובית כשהיא חיה את כל החיים שלה בתוך בית מגיל 6? לא יוצאת החוצה? ללא אינטראקציה אנושית היא מאבדת את זה. וזה מה שהציל אותה, הרובוטריקים האלה. אבל הקלישאות! די כבר, די! כמה אפשר? עם הקוטרבק, קפטן הנבחרת שתמיד היה מאוהב בילדה המוזרה, די! מה, אי אפשר ללכת רחוק יותר? גברת שטיין, אין לי מושג על מה את מדברת. אני רואה את רות קודם בבית ספר, יש לנו מתמטיקה ביחד. מה זה מה זה? מתמטיקה? Yeah, כבר 3 שנים. אוקיי, כמה יחידות? 3. אוקיי, כמה זה 614 כפול 451? וואט, מאיפה אני מודדת את כל זה? ראיתי את התשובה בעיניים שלך. עכשיו אני אשאל ואתה רק תגיד, סבבה? 514 כפול 451. 812,546. בדיוק, השורש של 74,528,922. לא יודע, 8,633. ברור שכן, כן. לא, לא ידעתי שאני יודע את כל זה. או! יש עוד הרבה דברים שאתה לא יודע, כן. עכשיו תתפשט! וואט? מה? אני רוצה לראות את המתנה שהוא נתן לה! אני לא מבין! אוי, תפסיק כבר! אתה לא הקפטן, כן. או הקוטרבק, כן. או לומד עם הבת שלי, כן. כל מה שעובר לך בראש זה קשקושים של בעלי שצופה ביותר מדי סדרות וסרטים אמריקאים מעורבבים יחד כדי להקנות לבת שלנו תחליף לחיים. אבל באותו זמן הוא גוזל ממני את החיים שלי כי הוא שם למטה כל הזמן! ובונה לה בובה אחרי בובה אחרי בובה! לא, גברת שטיין, את משוגעת לגמרי! אני לא בובה!
לא מילדרד ולא גברת שטיין. מלי! מילדרד! מלי! מילדרד! מלי! מילדרד! אמרתי מלי! נפתח! בן של זונק! אימא! מילדרד! או! פינחס! פרנק! פרנק! פינחס, די, חלאס! כן! רות! רותי! מלי! אבא! רותי! רות! מה את חושבת שאת עושה, אימא? פינחס, אתה מה זה הגזמת הפעם? אימא, תעזבי אותו! הוא שלי! מילדרד, אל תפגעי בו! יש בו משהו מיוחד! יש בו משהו מיוחד! כן! שלא בנית אותו עם ג'ויסטיק בגודל בגש! באמת? אבא! מילדרד, מילדרד לא פה! הוא עוד לא מוכן לשמוע את כל זה. אני מצטער, כן, אני מצטער. אל תשים לכל זה לב. למה שלא תבוא איתי רגע למטה נסדר את הכל? אבל לא. הכל יהיה בסדר, הוא לא ירגיש כלום. ואז! מה תעשה איתו פינחס? מה זאת אומרת? אני אחזיר אותו לרות. רותי! אמא, די! את! עוד לא מכירה את אבא שלך כמו שאני מכירה אותו. הוא מתכנן עליו, הוא רוצה לפרק אותו! למה זה נכון? לא, לא ילדה שלי, לא, לא. אז למה אתה רוצה לקחת אותו למטה? כדי לבדוק משהו. לפרק אותו! אבל בעדינות! ולחבר אותו מחדש? ברור, ברור שכן! בגט! מלי! אבא! בגט! די! תגידו לי, אתם השתגעתם? משפחה של סוטים! את! תחזרי להקרות הבית הנימפומניות שלך מפנסילבניה. מה פנסילבניה? אני מרישו. מלי! ואתה! איתך אני לא יורד למרתף כדי שתפרק אותי, גם אם זה בעדינות. בסדר. ואת, רות. רותי. אני מסתכל עלייך וחושב על הימים שראיתי אותך בשיעורי המתמטיקה. היינו מקבוצות שונות. אני מהג'וקס. את מהפריקס. חשבתי להזמין אותך לפרום. ונראה יחד לחברים שלי מקבוצת הפוטבול שלא חייב לצאת עם הצ'ירלידרס, הבלונדיניות, המטומטמות שאפשר אחרת! אבל את... את לא התנגדת שאבא שלך יוריד אותי למטה למרתף כדי לפרק אותי? I can't stop loving you and it's making me crazy! אז אולי... אני לא באמת אוהב? אולי אני מתוכנת לאהוב? מדהים! אבא, לא תגרום לזה להפסיק! למה הילדה שלי תראי איך הוא מביא לבד איך הוא לומד? וואי, כל זה רע בקארס! זה נכון! כל מה שאני חושב, כל מה שאני מרגיש, זה לא אני! אבא! שום דבר מזה לא אמיתי! מה זה אמת, כן? אין דבר כזה אמת, לא באמת! באותה מידה שאתה לא בדיוק מי שאתה, יכול להיות שגם אנחנו לא בדיוק מי שאנחנו? אין כבר עובדות? אתה רוצה לחשוב שהעולם שטוח? בום. אתה רוצה להאמין שאין הוכחות להתחממות הגלובלית ושקרחונים לא נמסים? בבקשה! שהומואים גורמים לרעידות אדמה ושהמשיח מחכה לנו ממש פה מעבר לפינה. מי יעצור אותך, תגיד לי? מדענים! בוא תבחר להיות איתנו. תבחר להיות כן. האטלט מההייסקול של רות שהתאהב בה בשיעורי המתמטיקה ותחיה כאן איתנו. עם קצת עזרה אתה אפילו תשכח שאתה אחד מהם. שתיקתך כהסכמה. אז אולי אני לא אמיתי, אבל אולי גם אתם לא. אולי אני לא יודע אם מה שאני רוצה זה מה שאני רוצה באמת, אבל אני יודע מה אני לא רוצה. תנו לי ללכת. אבא, אתה שברת אותו! לא, לא! זאת עד שלקחת אותו לפני שהוא היה מוכן! היי, אם אני לא מקבלת בגט, אז אף אחד לא מקבל בגט. תבוא במקום ויברטו מדבר שכמוך! אמא, לא! היי! היי, אתם שומעים אותי? זה אני! זה כן! אני בדיוק כמוכם! אני ואתם, אנחנו אותו דבר! אני יודע שהרבה זמן לא הזיזו אתכם, שהרבה זמן לא הרגשתם משהו אמיתי! אבל גם לנו מגיע להרגיש, אה? גם לנו מגיע לאהוב! לכל אחד ואחת מאיתנו יש איזה משהו בפנים, איזה רעיון, איזו מחשבה, איזו שאיפה שהוא עוד לא הגיע אליה! ואני אומר, עכשיו זה הזמן שלנו! עכשיו זה הזמן שלנו לקחת בחזרה את החיים שלנו! קומו! קומו! הביטו! אורו! מה גדול היום הזה! היום הזה! כן! כן! כן!
כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כן! כ